בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בכיסא גלגלים, דגם טרנזיט, בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. כיסא גלגלים טרנזיט מיועד לאנשים המתקשים בניידות. הכיסא קיים במספר מידות לפי גודל המשתמש, בגדלים 40, 45 ו-51. והנה הוראות השימוש בכיסא. בכדי לפתוח את הכיסא, אנו מניחים שני אגרופים על ריפוד הישיבה משני צידי המושב ודוחפים כלפי מטה עד הסוף. כדי שנוכל לשבת על הכיסא בבטחה, קיימות שתי אפשרויות לנעילת הכיסא. האופציה הראשונה באמצעות הרמת הידית משני צידי הגלגלים. האופציה השנייה באמצעות לחיצה על המעצור מתחת לידיות ההובלה, ונעילה במידת הצורך באמצעות לחיצה על הכפתור הקטן הנמצא מתחת לידית המעצור. קיימת גם אפשרות לקיפול משענת הגב באמצעות לחיצה על הידיות משני צידי משענת הגב. כמו כן, ניתן להסיט את שתי הידיות אחורה על ידי לחיצה על הלחצן השחור. בנוסף, ניתן לקפל את הרגליות באמצעות לחיצה כלפי מעלה על הידית השחורה הנמצאת במרכז הרגלית והזזת הרגלית הצידה. אם נרצה לפרק את הרגלית לגמרי, נרים אותה כשהיא מוסטת לצד. שימו לב, לשמירה על תקינות הכיסא, כדי לעלות מדרכה, יש ללחוץ על רגלית הדריכה יחד עם הידיות. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.